אני שונא את פסח. למה אתם מכריחים אותי לעשות דיאטת גלוטן בשביל אלוהים? אני שוכב עם גברים, הוא גם ככה לא עף עליי. אני רוצה לדבר על כל תרבות הסתרתי, אז אלוהים לא יודע. זה ששמתם סק יוטה על כל השקדי מרק אומר שזה לא שם? אפילו אני יכול להריח את זה. אתם בעצמכם אומרים, אלוהים, בוחן לב וכליות, אז אתם חושבים שלא שם לב שמערבבים אותו עם הראיית רנטגן שלו? מה אתם שורפים אוכל? תפנתם על השכל? אם אלוהים לא רואה דרך בת יוטה או דרך פאה שקנית בג'אפה וויקס בז'בוטינסקי ביאליק, למה אתם חושבים שהוא שם לב אם שרפתם תפסיטים והלחמית גנים ועשיתם חור באוזון או עברתם מנר יום הולדת ונוצה של בולבול? שונא את הביסלי בטעם אבק תריסים שלכם. למה לקחתם לי את הביסלי? שונא את העוגיות קוקוס על החוד שלכם, זה ששמתם פס שוקולד למטה לא הופך את זה לרלוונטי. שונא את הקקי בוטנים שאתם קוראים לו בחוצפתכם, עוגיה. אכלתי אני יודע לזהות חר כשאני רואה אותו. שונא את אריזות מצה הלימות שלכם! למה אתם צריכים כל כך הרבה מצות? מישהו אי פעם סיים את זה? את הסיבה שאני משמין כל פסח, אמא! אני חייב לתקוע פיצה מצה כל כמה שעות בשביל לסיים את המחולה הזאת שקנית! במה אני יכול להתנחם? בחרוסת בוצית שנראית כמו קולונוסקופיה של חולה קרון! מה זה חמץ בכלל? אין דבר כזה, זה לא מוגדר במדע. זה שלקחתם פוקאצ'ה ותקרתם אותה עם מזלג חד פעמי ושרפתם אותה, טחנתם אותה והפכתם את הקמח שנוצר מה... רמח לחלת בריאוש לא הפך את זה למשהו אחר חוץ מזה שיש לזה טעם של חרה. תמותו. פסח, אני הולך להקים התנחלות בטבע טעם, בא לי להצליח לחרבן החודש, תודה רבה.